הכל עבר, הכל עובר, כתבה ריקי זקן. סוף הסערה הפציע, טוב שכבר הסוף הגיע. בכינו, קיווינו, חיכינו, חיכינו, שבשמיים יבינו, שכולם יאמינו, שנגיד. עבר כל שכחנו, הורדנו מסכות, זרקנו, מרגישים איך השתחררנו. רוצים להפליג, לטוס, לעוף, רוצים להזיז את הגוף. לרקוד ולשמוח ולא להתבלבל, לפתוח הכל ולהסתכל. איך הכל נינוח, איך הכל זורם. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. הכל עבר, הכל טוב, אפשר, אז אולי תעבור. נתחבק כי אפשר, נתחבק כי מותר, נחיה את היום, נתפלל למחר. הכל עובר, הכל עבר, כל זה נגמר, תהיה מאושר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, תהיה מאושר. הכל עבר, הכל עובר, היום כבר אפשר, אז בוא לבקר. הכל עבר, הכל עובר, אנחנו טובים בלשכוח מהר. אל תחכה למחר, היום כבר אפשר, אז תהיה מאושר. בעולם אידיאלי, כתבה ריקי זקן. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם, בלי הבדל אם הוא הגיע מכאן או משם. בלי לעשות עניין אם הוא שחור או לבן, ובלי קשר אם הוא שקט או רעשן, חרוץ או עצלן. בעולם אידיאלי, אדם אוהב אדם. בעולם אידיאלי, כולם קרובים לכולם, לוחצים יד, מחליפים מילה. עולם אידיאלי, מלא בחמלה. בעולם אידיאלי, כולם לב בלב ויד ביד, מקבלים כל אחד, לא חשוב מאיזה מעמד. מחייכים פרחים בסובע, וכולם צומחים לגובה. יודע כל אחד שהוא חבר מיוחד.
בעולם אידיאלי, אך עם אך, בא לשמוח. בעולם אידיאלי, כולם חברים של כולם. שדה של צחוק, כתבה ריקי זקן. אי שם לא רחוק מאחורי לבית יש שדה של צחוק. שם מצאתי לי פינה קסומה לשבת עם עץ אגוז ונדנדה. שם מצאתי לי שמש יוצאת ומתחבאת מאחורי ענן. שם מצאתי לי שמיים ופיסה מהם רק לי. שם מצאתי מקום לכל המחשבות העוברות בראשי. שם צחקתי לעצים, מצאתי טבע לקראתי מקיץ ומחאתי כפיים בכל פעם שהצחקתי את עצמי. שם מצאתי מוסיקה של ציפורים, המצאתי שירים. ולפעמים שתקתי כי רציתי לשמוע רק את הצחוק של עצמי. שם מצאתי שמחה שרוקדת ולס שקט בין השיחים. והפרחים קדים באושר, כל הזמן הם מחייכים. יש לי בית ושדה, טוב לגלות שמאחורי כל בית יש את זה. אי שם, לא רחוק, מאחורי כל בית, יש שדה של צחוק. כל אחד מוזמן לצאת לבדוק. אתה גדול, כתבה ריקי זקן. אם אין בלבך את הכעס, אתה אלוף. אם אין בלבך את הכעס, אתה גדול.
אם ניצחת את הכעס, אתה גיבור. אם ניצחת את הכעס, יש לך אור. אם ניערת את הכעס מעליך, אתה חופשי ומשוחרר. אם ניערת את הכעס מעליך, אין כמוך מאושר. אם אין בלבך את הכעס, יש לך יותר מכל השאר. אם אין בלבך את הכעס, אתה יפה. היום הזה שלך, כתבה ריקי זקן. אל תגיד שאתה לא יכול, כי אפשר ללמוד הכל. לומדים לקום, לומדים ליפול, ללכת ולזחול, לומדים לגדול. תגיד, יהיה היום יום שמח, והיום יקרה משהו טוב, לבטח. משהו טוב קורה פתאום, באמצע או בסופו של יום. היום הזה שבא הוא יום של הצלחה, ביחד או לבד עם עצמך. היום הזה שבא הוא שלך, אתה הכוכב. כל יום שאתה מתעורר, אתה הכוכב ולא אחר. היום יהיה יום טוב, חבר. יהיה היום יום שמח, משהו טוב יקרה לבטח. היום הזה שבא הוא השביל שלך להצלחה. היום הזה שבא הוא בשבילך, זה היום שלך. תגיד שאתה יכול. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז, כתבה ריקי זקן.
יום חולין או יום של חג, יום ביחד, יום לבד, יום באמצע, יום בצד. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום חורפי או יום של שמש, יום בבית, יום לצאת, יום בשמש, יום בצל. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום עצוב או יום של שמחה, יום מבולבל או יום שיודע, יום ארוך או יום קצר. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום שלכת, יום פריחה, יום שלום, יום מלחמה, יום כועס, יום סולח, יום זוכר, יום שוכח. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז. יום למטה, יום למעלה, יום או שכבר לילה. יום בלי נשיקה הוא יום מבוזבז.